הסיפור שלנו היום הוא סיפורה של מפית. סיפור שרוב הנפשות הפועלות כבר לא נמצאות בין החיים. את המפית הזאת, שקיבלתי אותה לפני ימים ספורים, המפית הזאת יש לה היסטוריה. סבתא חנה, בסוגריים, לא סבתא שלי, אבל קרובת משפחה רחוקה של אבי, הגיעה לארץ בשנות ה-20 עם גרעין השומר הצעיר להקים את קיבוץ עין שמר. היא ידעה שאי שם בפולין, בעיר לודג', יש לה קרוב משפחה, ילד קטן ושמו יוסק ואבא שלו קלמן, והיא שמרה איתם על קשר מכתבים. בשנת 39 פרצה השואה, ולסבתא חנה, שהייתה אז אישה בשנות ה-40, לא היה ידוע כלום על גורל בני משפחתה בפולין. כשנסתיימה המלחמה, במדור לחיפוש הקרובים, היא ניסתה לשאול מי נשאר בין החיים, והיא ידעה שיוסק, שהיה אז בחור בערך בן 20, חי יחד עם אביו ומנסה לעלות לארץ. ובאמת אבא שלי יוסק עם גרעין של הנוער הציוני חזרו לפולין, ראו שהכל חרב והחליטו לעלות לארץ ולהקים פה קיבוץ. הם הכשירו את עצמם, מצאו ספינת מעפילים ועלו בשנת 47 לארץ. אבל מה? הבריטים תפסו את ספינת המעפילים התקווה ושלחו את כל המעפילים, וביניהם אבא שלי יוסק שהיה בחור בן 20 ומשהו ואבא שלו קלמן וסרצייר, ושלחו אותם למחנה בקפריסין. ושם ניצולי השואה שעברו את כל התופת שוב שמו מאחורי גדרות ומחנות. סבתא חנה, שהיא הייתה אז בסביבות גיל 50, ניסתה ומצאה ואיתרה אותם, והיא רצתה למסור להם שהיא כאן בארץ מחכה להם ושיבואו ויהיה טוב. סבתא חנה מעין שמר חיפשה איזשהו איש קשר, ובאמת מדריך מקיבוץ עין שמר היה נוסע מפליג בדרך לא לגלית למחנות בקפריסין על מנת ללמד את האנשים שם עברית, מסורת, תרבות, שירים וכו'. סבתא חנה הייתה אישה חכמה. היא אמרה, אני אתן לו משהו, את הכתובת של יוסק שימצא לי אותו. אבל מה, נייר יכול להתרטב. מצאה חתיכת בד קטנה ואמרה, אני אכתוב עליה, אבל כדי גם שהדיו לא יימחק, היא מצאה מה שנקרא אז עיפרון דיו שלא נמחק במים, והיא כתבה שמה את הכתובת של יוסק במחנה בקפריסין וגם את הכתובת שלה בקיבוץ עין שמר. והנה אני מעריכה עכשיו את המפית הזאת שהייתה בכיסו של המדריך, והוא מצא את אבא שלי ומסר לו שם במחנה בקפריסין את המפית הזאת. ואני מעריכה את המפית הזאת, ואני מעריכה בה את הריח של אבא שלי מלפני 60 וכמה שנים. אני מעריכה את המחנה בקפריסין, אני מעריכה את גלי ההיסטוריה. וכשהוכרזה מדינת ישראל במאי 48, כעבור חודש-חודשיים עלה אבי לארץ. סבא שלי, לצערי, נפטר ונקבר בקפריסין. וכשהוא הגיע לארץ, למחנה העולים בפרדס חנה, הודיע לסבתא חנה מעין שמר שהוא כאן בארץ ישראל, והיא הגיעה עם הבת שלה, עדנה, לפגוש את יוסק שראתה אותו כשהוא היה רק ילד קטן. הפגישה הייתה נרגשת, אני רק יכולה לתאר לעצמי כמה דמעות היו, כמה סיפורים היו, כמה התרגשות הייתה, כמה שמחה וכמה תקווה. ואז אבא שלי סיפר לה כמה המפית הזאת עשתה לו טוב, כמה הוא שמח שיש לו מישהו שמחכה לו בארץ. וסבתא חנה בראייה של אישה בת 50 אמרה, תן לי, אני אשמור אותה. סבתא חנה נפטרה בגיל 103 בקיבוץ עין שמר, ומסרה את המפית הזאת לביתה שהתלוותה אליה לפגישה ההיא בפרדס חנה, וביתה עדנה מסרה לי את המפית הזאת. אז זהו,
המפית היום בידי, יש בה את השם של אבא שלי, יוד וסרצייר, סייפרוס, שם המחנה והכתובת של סבתא חנה, עין שמר, פוסט קרקור, פלסטינה. עכשיו אני שואלת אתכם, תגידו לי יקרים שלי, מה לעשות עם המפית הזאת? אליי היא מדברת. האם להשאיר אותה לילדים שלי? או אולי לתת אותה כמזכרת למוזיאון ההפלה? מה דעתכם?